חבר'ה, כמו שהבטחתי לכם, מדריך להיפ סוויץ'. בואו נתחיל ממה זה היפ סוויץ'. סוג של כניסה לדרופ. לרוב שהמותן שלי מול השחקן. יש לנו שתי מיתודות לאיך ללמוד היפ סוויץ'. יש הרבה מאמנים שיגידו שאתה צריך בעצם להיות עם הגב השחקן, שלוחצים אתכם בדרך כלל, ומפה אנחנו בעצם מתחילים לדרופ ויוצאים. ויש לנו עוד תיאוריה שאני קצת יותר אוהב, שכשאנחנו באים כבר לעבור את השחקן, ואז בעצם אנחנו בולמים בעצם החדירה שלנו, ואז אנחנו בעצם מתפוצצים עוד פעם להיפ סוויץ'. אז הראשון באמת יראה ככה. צורך דרך חדירה, חדרתי. יופי, אז בואו נדבר שנייה על דרופ. דרופ זה בעצם העמדה הזאת, הידיים שלי מפוסקות, אני כן רוצה לנסות להיות כמה שיותר יציב ולהיות מסוגל להעביר משקל מרגל לרגל, ומצד שני אני רוצה גם שהרגליים שלי יהיו באיזה מנח שאני יכול להתפוצץ קדימה. אני אוהב לקחת את הרגליים שלי, לשים אותם על אותו הקו, ואז מהקו הזה אני לוקח רגל אחת קדימה, רגל אחת אחורה, והכדור שלי בכיס, אני מנסה לשבת נמוך. הרוב הקרסול שלי טיפה להתרומם, ואני צריך להפעיל משקל טיפה יותר על הרגל האחורית, כי היא זאת שבסוף תדחוף אותי קדימה. תרגיל ראשון, בשביל להכניס את ההיפ סוויץ' שלכם, אנחנו פשוט נכדרר את הרגל ואת היד הנגדית, אנחנו נסגור את הרגל, נשים את המותן שלנו לכיוון המגן, ופה אנחנו ננסה לדחוף כמה שיותר חזק את הרצפה, לסובב את המותניים שלנו לכיוון הדרופ, אפילו טיפה מוגזם הייתי אומר, טיפה יותר מזה, כדי להראות איזה כוונה של ללכת לכיוון הזה. אני עוד פעם אעביר את המשקל על הרגל האחורית בדרופ ואני אצא לפה. אני נעשה 3 חזרות של זה אפילו. וכשאני ארצה לעשות את זה תוך כדי תנועה, אני בעצם ירוץ, אני תמיד מכדרר יד ורגל נגדית, ואז תוך כדי הריצה, בעצם הצעד הזה כבר יקרה אוטומטית, אני פשוט אפתח את הדרופ ואז אני אצא עוד פעם. אנחנו קוראים לזה לייט מובס בדרך כלל, זאת אומרת, זה משהו שאני עושה באמצע החדירה, שאני רואה שאני לא מצליח לחדור, ויש לי עוד איזה שינוי קצב שאני יכול להכניס. כמעט כל עבודת הרגליים שאנחנו עושים נכנסת לדרופ, ומדרופ יש לי את כל היציאות. אז בסרטון כמו שראיתם עשיתי את זה לקרוס, אנחנו יכולים לעשות את זה בין הרגליים, לקרוס, להזי, לכתף, לכל דבר. כמו שאני עושה עכשיו, אני אעשה את ההיפ סוויץ' ביחד עם הכדור כמו שעשינו, אני אבלום, אני אעביר את המשקל לרגל הקדמית, אני אמכור את החדירה, אוציא את הכדור טיפה יותר קדימה, ואז אני אכנס לקרוס. הסרטון השלישי היה קטע שהוא טיפה יותר מסובך. היפ סוויץ', כמו שעשינו עד עכשיו, שיחקנו אותו בעצם עם הכדרור הזה ביחד, אבל לא תמיד אנחנו נקדרר עם ההיפ סוויץ', וזה מוסיף שינוי קצב עוד יותר מגניב. אז מה שעשינו באמת זה היה, עשינו שמגד שמגד, ואז כשעשיתי את השמגד, יצאתי עם הרגל הזאת, לא כדררתי איתה, בלמתי עליה, פתחתי את הדרופ, ואז פה. כדררתי גם ביחד, אני אעשה טיפה יותר מהר, 1, 2, יצאתי, בלמתי, נכנסתי לקרוס, 1, 2, 3. זהו חבר'ה, תודה על המעורבות שלכם, סופר עוזר לי, אני משקיע בדברים האלה את מירב מאמציי, מעריך את זה.